ברוכים הבאים להדרכה השנייה בסדרת ה-Coziest Memory Blanket, אני מורן. בהדרכה הזאת אני אראה איך מצרפים ריבוע חדש בשורה. בהדרכה הקודמת, בהדרכה הראשונה, הראיתי לכם איך אני סורגת את הריבוע הראשון בסמיכה. בהדרכה הזאת אני אראה לכם איך אני מצרפת את הריבוע השני בשורה הראשונה, זאת השורה הראשונה של הסמיכה שלי. אני אראה לכם איך אני מצרפת את הריבוע השני, וזה למעשה בדיוק איך שאני מצרפת את הריבוע שבאחריו וזה שאחריו. כלומר, אחרי הדרכה הזאת אתם תוכלו לסיים לסרוג את השורה הראשונה בסמיכה שלכם. אני אסוף עיניים מהריבוע הראשון ואני אעלה עיניים ואתחיל לסרוג ביחד איתכם, וגם אראה לכם איך אני מסיימת לסרוג את הריבוע. אז עכשיו אני מוכנה לצרף את הריבוע הבא, אני רוצה לסרוג את הריבוע הבא. ובעצם אני רוצה דבר ראשון לוודא שהריבוע שלי הוא בפוזיציה הנכונה. אני רוצה למקם את הריבוע הראשון ככה שהשדרה המרכזית, הקו של הקטנות, הוא פונה מלמטה כלפי שמאל, צד שמאל למעלה. אז זאת הפוזיציה שאיתה אני מחברת את הריבוע הבא. עכשיו אני הולכת לחבר את הריבוע הבא לצלע הזאת. אז אני רוצה להשתמש בעיניים המוגדלות פה שיש לי בצד הזה ולאסוף דרכן עיניים עם החוט החדש. אני אסוף 20 עיניים, כיוון שהריבועים שלי עשויים מ-40 עיניים סך הכל. אני אסוף פה 20 עיניים ואז אני אעלה עוד 20 עיניים. וככה אני אסרוג את הריבוע החדש. בואו נראה איך אני עושה את זה. אז אני לוקחת דבר ראשון את המסרגה. סליחה, זה הצד. אז רגע, בואו נעשה את זה ברור. אם הריבוע מונח ככה, אני רוצה לאסוף מפה. ואני אאסוף מהעיניים שנמצאות פה בצד. עכשיו אני רוצה לאסוף 20 עיניים, אז דבר ראשון אני מוודא מי עין מספר 20, וממנה אני הולכת וסופרת אחורה. אז זאת עין מספר 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10 תהיה פה ממש ממש בקצה, בסיום. והנה, אני נכנסת מתחת לשתי הלולאות האלה בקצה. שמה חוט על המסרגה, את החוט החדש, ויוצא דרך שתי הלולאות האלה. שנכנסתי, אני לא רוצה לפצל את החוט. ועכשיו אני אוספת, נכנסת אל שתי הלולאות, מתחת לשתי הלולאות הבאות, שמה חוט ויוצאת, וזה נקרא פיקאפ, אבל אני לא רוצה לפצל את החוט שלי, אז בואו ניכנס שוב. אני אנסה כמה שיותר להתקרב, כדי שזה יהיה ברור, בעיקר לאלה שמתחילים. שמה חוט ויוצאת, כן. אז לפעמים זה לוקח כמה ניסיונות. עכשיו אני נכנסת מתחת לשתי הלולאות הבאות. אז הנה פה זה כבר ממש ברור. ממש מתחת לשתי אלה. שמה חוט ויוצאת. ואני אוספת עכשיו, כשהחוט שלי מוחזק ביד ימין הזה, English, אני מחליפה עכשיו כדי להראות איך אוספים כשמחזיקים את היד, את החוט ביד שמאל, וזה בקונטיננטל. אז יש פה עוד אפשרות, אם אתם מזהים פה את החור הזה, זה בדיוק החור שאליו צריך להיכנס כדי להיות מתחת לשתי הלולאות, ו לאסוף את החוט החדש. זה נקרא פיקאפ, איסוף. ואני רוצה לאסוף 20 עיניים בשביל גודל הריבוע שאני עובדת איתו בסמיכה שלי.
אני חושבת שזה האיסוף האחרון, בואו נספור. העין הראשונה תהיה קצת פלאפי, אבל אנחנו ניתן לה מתיחה, והיא תכף, היא תוך כדי הסריגה תתקבע. 1, 2, 3, 4, 5. כן, פה יש לי 20 עיניים. אספתי 20 עיניים, ועכשיו אני רוצה להעלות 20 עיניים. אז אני משתמשת, בשביל להעלות עיניים, אני משתמשת בשיטה שנקראת Backward Loop Cast On. וככה אני עושה אותה. בואו נעשה את זה ברור ולאט. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. ואני לא רוצה להדק יותר מדי, זה יהיה ממש הרבה יותר נוח להיכנס לעיניים האלה כשאני אסרוק תכף את השורה הראשונה. בואו נספור. כן, 20 עיניים. עכשיו אני רוצה להכין לי את הסמן. מסתובבת. ועכשיו כשאני מעלה את העיניים בשיטה הזאת של backward loop, אני לא יכולה להתחיל לסרוג עם העין הראשונה ללולה האחורית כמו שאני אוהבת בדרך כלל. אז רק בשורה הראשונה אני סורגת את העין הראשונה ימין כרגיל. וכמו שאתם רואים זה עיניים שקצת שונה לסרוג לתוכן, אבל הנה אני עושה את זה לאט לאט ומראה בדיוק איך לעשות את זה. אני לא רוצה לפצל את החוט, אז אני אצא, אם אני אראה שפיצלתי אני אצא ואכנס שוב. ושוב אני מחזיקה באנגליש, אבל אני תכף עוברת לקונטיננטל, לטובת הצופים שמחזיקים את החוט ביד שמאל. פיצלתי, יוצאת ואוספת שוב. ואני עובדת לאט. אני רוצה שכל הסטיצ'ים, כל העיניים יהיו נקיות, בלי לפצל את החוט. ואלה שתי העיניים האחרונות של העלאת העיניים, של הקאסט-און, קאסט-און. עכשיו אחרי שסרקתי את ה-20 עיניים שהעליתי, אני רוצה להניח סמן באמצע הדרך ולהמשיך לסרוג את ה-20 עיניים הבאות. פה הם כבר יותר פשוט לסרוג אותן. זה כבר לא עיניים של קאסטון, זה עיניים של פיקאפ. יותר קל להיכנס אליהן.
וגם פה אני רוצה לסרוג, אני רואה שפה החוט התפצל, נסדר את זה. אני רוצה לסרוג, אני רוצה להעביר את העין האחרונה ללא סריגה עם חוט מקדימה, מביאה את החוט קדימה ומעבירה את העין. היא קצת מוגדלת כי זאת העין שקשורה לזנב הקצר, אז אני מחפשת אותו בין כל הזנבות ונותנת לו עידוק. מסתובבת, ועכשיו אני מוכנה לסריגה של שורה בצד ימין של העבודה. הנה הסמן שמסמן לי שזה צד ימין של העבודה. בצד ימין של העבודה, כמו בריבוע הקודם, אני רוצה לסרוג הקטנות, שורה עם הקטנות. אז ממש כמו בריבוע הקודם, אין פה שום שינוי. עין ראשונה אל הלולה האחורית, כל העיניים עד לשתיים לפני הסמן, ימין, סריגת ימין את כל העיניים, שתיים לפני הסמן, את שתיהן אני רוצה לסרוג ביחד, knit two together. מעבירה את הסמן משמאל לימין. את השתיים הבאות אני רוצה להקטין ב-SSK. כלומר, צמצמתי לפני הסמן, ועכשיו slip, slip, knit, מצמצמת את השתיים שאחרי הסמן, החליקו לי. וסורגת ימין עד לאחרונה. את האחרונה אני רוצה להעביר ללא סריגה עם חוט מקדימה. וסיימתי שורה ראשונה של הקטנות. עכשיו אני מסתובבת. הנה הצד השמאלי של העבודה. אתם יכולים לראות איזה קו יפה של פיק-אפ נוצר לנו פה. בזכות העיניים שאנחנו לא סורגים בסוף שורה וסורגים לבק-לופ, ללולה אחורית בתחילת שורה. אז ככה זה נראה בצד שמאל. אני מאוד אוהבת את איך שזה נראה בצד שמאל, עם האיסוף של הקו היפה הזה, הנקי. ועכשיו אני מוכנה לסרוג את צד שמאל של העבודה, וכמו בריבוע הקודם, צד שמאל יסרג רק ימין, ללא הקטנות, כאשר אני מקפידה מכאן והלאה, שכל שורה אני מתחילה בסריגת העין הראשונה אל הלולה האחורית, וסריגת העין האחרונה, וסליחה, אני לא סורגת את העין האחרונה, רק מחליקה אותה ממסרגה למסרגה עם חוט מקדימה. ואני מקפידה להחליק אותה כאשר אני מחליקה אותה, כאשר אני בפוזיציה של כאילו אני סורגת אותה שמאל. אז אני נכנסת אליה כאילו אני סורגת אותה שמאל, מעבירה אותה ככה שהיא לא תשנה את הפוזיציה שלה. שהיא תעבור בדיוק כמו שהיא מונחת ממסרגה שמאל למסרגה ימין. אז אני אמשיך לסרוג את הריבוע הזה שאני מצרפת עכשיו, והוא נסרג בדיוק כמו שסרגנו את הריבוע הראשון. אז אתם תראו לאט לאט שזה מצטמצם ומצטמצם והופך להיות ריבוע פה. אני אפגוש אתכם שוב כשאני לקראת סיום הריבוע השני, כדי שנראה איך אני סוגרת אותו יחד. אני אמשיך לסרוג ואני אפגוש אתכם פה להראות לכם איך אני מסיימת את הריבוע השני. אז סרגתי וסרגתי, שורה ללא הקטנות, שורה עם הקטנות, ועכשיו אני בשורת שמאל, נותרו לי ארבע עיניים על המסרגה. קל לראות עכשיו שאני בשורת שמאל, כי בצד שמאל של העבודה יש את הפס הזה של הפיק-אפ, איפה שאספנו עיניים, וככה הוא נראה. אז עכשיו אני בשורה ללא הקטנות, יש לי ארבע עיניים על המסרגה, אני סורגת הראשונה ללולה אחורית, סורגת את השנייה, מורידה את הסמן, סורגת העין השלישית ואת האחרונה מעבירה ללא סריגה עם חוט מקדימה. שורה הבאה עם הקטנות.
אז knit two together, שתיים ימין ביחד, slip slip knit, נסתובב, שוב שורת שמאל, סורגת את הראשונה לבקלופ, ללולה האחורית, ואת השנייה האחרונה מעבירה עם חוט מקדימה. עכשיו אני בשורה אחרונה, שורת ימין, סורגת knit two together, את שתיהן ימין ביחד. נותרו לי שתי עיניים על המסרגה ואותן אני סורגת knit two together, שני ימין ביחד. עכשיו אני יכולה לגזור את החוט, אני משאירה בערך אורך כזה, מרימה את הלולאה עד למעלה. מה גזרתי? גזרתי ארוך מדי. אז בואו נרים את הלולאה עד למעלה ואני אראה לכם איזה אורך אני משאירה. אני משאירה את האורך הזה. אני מיד שמה את הסמן במקום שלו, שיחכה לי כשאני ארצה להמשיך לסרוג את הריבוע הבא. אז ככה זה נראה אחרי שחיברתי את הריבוע החדש לריבוע הראשון. את הריבוע הבא, את הריבוע השלישי, אני אחבר שמאלה לפה, כלומר אני אאסוף עיניים מפה ויעלה עיניים ואסרוג את הריבוע שמאלה מהריבוע הזה, הריבוע אחרי זה יסרג עוד שמאלה, כלומר אני סורגת, מוסיפה ריבועים לכיוון צד שמאל. אני מקפידה, אצלי בסמיכה כל הריבועים פונים ככה שהשורה של הקטנות, הציר, הקו של הקטנות פונה תמיד מימין למטה כלפי שמאל למעלה. אז אתם רואים את זה בריבוע הזה פה, ובריבוע הזה פה, ובריבוע הבא זה ייראה פה. אז ככה בעצם אני ממשיכה לצרף ריבועים לסמיכה שלי ומסיימת את השורה הראשונה. בהדרכה הבאה אני מתכננת להראות לכם איך אני מתחילה ריבוע, איך אני סורגת ריבוע שמתחיל את השורה הבאה, כלומר הריבוע הראשון בשורה הבאה. בהדרכה האחרונה אני אראה איך אני מחברת ריבוע כשיש לי שני ריבועים להתחבר אליהם. אני מקווה שזה ברור, בכל מקרה אני אראה את זה בהדרכות הבאות. זאת הייתה הדרכה השנייה בסדרה של ה-Coziest Memory Blanket. אני אשמח לשמוע בתגובות למטה אם הצלחתם לסרוג. אם לא, פשוט תראו את הסרט הקודם ואת הסרט ואת ההדרכה הזאת עוד פעם ועוד פעם, אולי בקצב איטי יותר, כדי שתוכלו להצליח לעקוב. בכל מקרה, אני מקווה שתהנו מהסריגה וניפגש בהדרכה הבאה. תודה רבה שצפיתם.